היה לנו רדיו בגודל של ארון מתים בבית, היו באים השכנים לשמוע. הייתי צריך לחמם אותו איזה 10 דקות לפני שהוא נדלק. כל פעם שהוא נדלק זה היה נס. על הכפתורים ולחיצות. אז בדור אחד פה זה... זה ביל גייטס, הוא אמר את זה, זה של מייקרוסופט. הדבר היחידי שעומד בדרכנו מבחינת הטכנולוגיה כרגע כבר, זה בטוח שאנחנו לאן אנחנו הולכים, זה בדוק, זה רק הגודל. זה כאילו פה האתגר, כמה יותר קטן יצליחו לעשות את זה. היום שהם יצליחו לעשות את המחשב אישי שהיה יכול להיות לך מחשב בבית ולא ארונות כאלה ענקיים, אז כבר ידעו שמפה והלאה, זה כל פעם יהיה יותר קטן ויותר קטן. עד שזה יהיה כפתור. אז מה, לא תלכם הכפתור, כמו ששאת הסלפון, טוב הסלפון. מה הלפקן בלבשם? איך אני משתנה? היה לי אפיזוד, אני הייתי, כשקיבלתי את הבחילות, הייתי עובר מהמיטה למקום למקום, אתה יודע, מנסה למצוא איזה מקום שאני יכול לשבת בו. אז הוא הולך לכל המקומות הקבועים שלי, זה אחד מהם. ועכשיו אני מרגיש טוב, אני יושב פה כאילו זה קורסי החוף הים. אני רק לא רוצה למות ביסורים, אתה מבין? זה הפחד שלי. למה? אני על ההתחלה ביסורים, ביסורים. כבר אני צריך לקחת כמויות כאלה שמורפים, שהם פתחו לי את הכספת. אתה יודע, אתה הולך, הלכתי לרופא של... לשתי מקומות הלכתי, שהם קוראים לזה... מרפאת כאב. להגיד לך בשפה ציורית, פתחו את הכספת. אמרו לי איזה כדורים שאתה רוצה, באיזה חוזקה שאתה רוצה, וגם מה שאתה רוצה. מורפין, 30, כל 4 שעות, קיבלת. מה שאתה רוצה. וכבר בשלב הזה, אתה מבין? זה הפחד שלי. הפחד שלי זה שאנשים מסביבי יבקשו מאלוהים שאני אמות כבר, יראו אותי סובל, לא יוכלו לראות אותי, אתה מבין? אתה מבין? זה הפחד שלך. אני לא רוצה למות ביסורים, לא אכפת לי למות, רק לא ביסורים. זה שאתה רואה בן אדם שאתה אוהב שהוא סובל כל כך, אתה כבר רוצה שאלוהים יגרע אותו. סובל. לא. אני מאמין שיש דרך שתתרפא. כמו שאתה מאמין, אבל צריך להיות 100%. אני שלם עם עצמי לגמרי, הדרך חיים שלי הייתה בסדר, הכל בסדר. אם אני צריך ללכת, אני מאוד אוהב ויתורו. אתה לא חושב שזה קבלה או ויתור? רק לא ביסורים. רק לא ביסורים. זה קבלה או ויתור? לא, זה בסדר. זה לא... זה בסדר. רק לא. בכאבים. ללכת בחיוך. זה הכל. נגיד שלום לכולם, ולא לכל, אין בעיה. נקדת, אין לי לסבול עכשיו עם כאבי תופס, אתה רואה במשך חודשים, שאתה בולע את כל המורפים בעולם, מראים את עצמך, הכול מעניין, כי בזה לא עוזר. זה הפחד. לא באים אליך פה ואומרים לך, אתה יודע, אולי יש איזה דיקור, אולי יש איזה פתרון, אולי יוריד לך את הכאב מפה, יריד לך את הכאב משם. אין לך אפשרות כזאת. באים אומרים לך, אתה מבין, קח מורפים. כמה שאתה רוצה. תראי את עצמך עוד יותר, ואתה יודע שהמורפים זה גם כן אוכל של סרטן, אתה מבין? סרטן מת על זה, שאתה דוחף לגוף את החרא הזה. יכול לעבוד בשקט. יכול שהכבד שלך יותר עסוק, ואחר הסרטן יותר, יש לו עושה בשבילה יותר טובה. איפה יהיה? אל! אצ'וק! היה תקופה שאני היה לי את זה ואני הייתי אומר, אני לא יודע מה הם מדברים בכלל, אין לי שום דבר. לא הרגשתי כלום, אתה מבין? מה, כשהיית משתעל, אנשים יראו אותך? שום דבר, גם לא משתעל, לא הייתי מרגיש שום כאב, שום דבר. הייתי אומר, זה הכל בתיאורטי. אחר כך התחלתי לעשות מחקרים באינטרנט, ראיתי שכולם ככה. כולם מוצאים את זה בטעות, אתה יודע, עושים להם איזה שיקוף ראות. עכשיו אני מבין למה, אתה הולך באיכילוב, עכשיו אתה מעל גיל 40, ומחכים אותך, אם אתה מתאשפז, מאיזה סיבה שלא יהיה? פרונקל בתחת. כן. אתה חייב לעשות... שיקוף ראות? שיקוף ראות, אם אתה מעל גיל 40. שזה אקסרי בעצם. כן.
ככה הרבה אנשים מקבלים את הסרטן הזה. זה לא יאומן, אבל מה? בדרך כלל מקבלים את זה בגיל 70. אתה מבין? לא בגיל 50. אתה הולך שם במחלקה האונקולוגית לקבל את הכימו, אתה יותר צעיר 20 שנה מהבן אדם הכי צעיר אחר. פגשתי איזו אישה באינטרנט, בת 70. היה לה סרטן השד. מהשד זה עבר לה לרוב. עשו לה כימו. לבד. מכה ראשונה. מכה שנייה באו אמרו לה, תשמעי, הכימו לא תפס, צריך לעשות עוד אחד. אמרה לה, לא. יש לי פתרון אחר. איזה פתרון? קוראים לזה פטריית יוגי. זה מין סוג של, אין לזה שום קשר לפטריה הזה, זה מין סוג של ריבוי כזה, שישבו בהודו וחיברו ביחד כל מיני עמבות קוראים לזה קיצור כל מיני דברים, חלק מהם מיקרוסקופיים, חלק מהם לא, שהם מצאו אותם, חיברו אותם ביחד והביאו אותם למצב שהם חיים ביחד בשמחה. עכשיו, אתה מוסיף להם חלב, איזה חלב שלא יהיה? הן מתחילות לחיות, הן אוכלות את החלב והן מחרבנות יוגורט. אחרי 24 שעות נהיה לך כוס יוגורט. אתה שוטף את היוגורט, שוטף את הפטריה, שם לך חלב חדש. למחרת יש לך עוד פעם יוגורט. מייחסים לפטריה הזאת לקוחות לא יאומנים בשיפור הבריאות שלך. וואלה. מסדר לך את הקיבה, מסדר לך כליות, מסדר לך מיליון דברים. אבל השורה הראשונה עוצר סרטן. אחרי עשתה את זה, חזרה לבדיקה אחרי שנה. אמרו לה, לא גדל הסרטן בכלום. אמרתי לה, ואיך את חיים הכאבים? סרטן בריאות יש לו כאבים. לא בריאות, תבין. זה היה לא בריאות, במקומות אחרים. ברגליים, במפרקים, בשרירים, במקומות כאלה. אז היא אומרת לי, אני בת 71, אני הולכת עם הליכון, אין לי לאן הרבה ללכת, לא מפריע לי פרסמו, אני לא רוצה לתת להם שעשו לי שום כימיקלים בגוף, אני עם היוגי הזאת. מזה אני קורא, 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 זה וואלה, זה פטריה מפורסמת בכל העולם, ואין, אי אפשר לקנות אותה, רק מחלקים אותה, כי מה שקורה זה אחרי 17 יום שאתה מאכיל אותה בחלב הזה, עושה את התהליך, היא מכפילה את עצמה בגודל. הנה. כרגע היא נמצאת במצב תרדמה אצלית. נראית כמו קוטג'. עכשיו היא יושבת בתוך מים במקרר, ככה היא נחה. מה שקורה זה, אתה לוקח אותה 20 יום לגוף ונותן לה 10 ימים אם אתה לא לוקח אותה. הבנת? אז אני עכשיו נמצא בתקופה של 10 ימים. לקחתי את ה-20 יום. חוץ מזה, אני גם לוקח את זה. זה יביא לי חבר אחר. מה זה? מונרי. מה זה? תסתכל באינטרנט. פרימיום אקאי בלן? כן. עכשיו מה שקורה? מה כתוב? תוסף מה למטה? זה פרימיום אקאי בלן, כושר, תוסף תזונה כתוב. שנייה. מה שזה, זה יש לך איזה בריז באמזונס. מיוחדים. גודלים בצמרות של העצים. הנייטיב שם נותנים לבריז האלה כל מיני כוחות תרופה לא נורמליים. החברה הזאת לקחה את הבריז הזה והוסיפה לה 19 פירות. בחרה, פאוור פרוט,
סחטה את הכל כמו שצריך, עשה הכל, ארזה לך את זה בצורה כזאת שאתה תיקח 30 מיליגרם בבוקר, 30 מיליגרם בערב, ואתה יש לך את כל הוויטמינים שהגוף שלך צריך. את זה אני לוקח כבר חודש, מכין את עצמי לכימו, אתה מבין את הכוונה? ואת הפיתויה כבר איזה 20 כמה ימים. זה איך שאני הכנתי את עצמי מהצד הטבעי להתמודד עם הכימו. זהו.